תגידו שלום לדודי פטימר. שלום דודו. דודי, בסדר, דודי, תשמע יקירי, נשארה לנו בערך דקה וחצי, שתי דקות, בוא נגיד, ספר לנו מה אנחנו שומעים. אנחנו שומעים את בדד בביצוע של אנשים של פיאמנטה עם הסולן ובקבר משנת 1970, וזה למעשה הלך רוח של תקופה. אנשים של פיאמנטה הייתה אחת הלהקות הפופולריות בסוף שנות ה-60, מעצבת דרך בפן המוזיקלי, ליוותה את מיטב האומנים מבחינת מאריק איינשטיין, יורם גאון, אבנר גורן וכו', והראש שלה המייסד היה אלברט פיאמנטה המוזיקאי. אז יש במוסף של מעריב מחר אתה מפרסם כתבה על ארה לקמינסקי, אלברט פיאמנטה ודני גוטפריד, מגדולי הנגנים. כן, החלטתי לאחד אותם כדי להראות איך נראית הסצנת המוזיקה בסיפורים אחורי הסצנה של שנות ה-60 וה-70, ובין השאר גם אנחנו עוסקים בברנשים של פיאמנטה. אני מבין. יש להם לא מעט ביקורת, הם אומרים אותה בעדינות רבה על מה שקורה היום, ולצערי אנחנו נצטרך להסתפק במוזיקה ובמה שדיברנו עד עכשיו, אבל אני מאוד מאוד מודה לך שטרחת לדבר איתנו. דודי פטימר, אסף מעריב, מחר, להתראות. ביי. ביי. זהו חברים, כל דבר טוב חייב להיגמר, אז גם הזמן שלנו יחד נגמר להיום ולשבוע.